שלום כולם, כאן בועז פיילר ואני כאן עם המסר האסטרולוגי השבועי. השבוע שבין ה-11 ל-18 בפברואר 2017. אנחנו מתחילים את השבוע הזה לאחר ליקוי ירח די עוצמתי שהיה באריה, 22 מעלות אריה. כפי שהסברתי בווידאוים ובכתבות עד עכשיו, בעצם ליקוי הוא זמן של שינוי גדול, יש הרבה אש בשמיים, הרבה דרישה ליצירתיות מאיתנו, וזה זמן בעצם לברוא את עצמנו, ללדת את עצמנו החוצה מחדש. לקחת את הדברים שאנחנו מזדהים איתם, שחשובים לנו במיוחד, ולהוציא אותם מן הכוח אל הפועל. הזמן הזה חשוב במיוחד, כי יום לאחר מכן, יום לאחר הליקוי, ב-11 לחודש, ישנם שני משולשים גדולים בשמיים. משולש אש ומשולש אדמה. משולש האש, בין הירח עצמו לבין שבתאי לבין אורנוס, קורא לנו לקחת דברים שאנחנו מזדהים איתם, הירח, שמחזיקים את שיעורי הזמן והם יעילים ופיזבילים, שבתאי, ומקדמים אותנו ומביאים בעצם את הקדמה אל המציאות שלנו, משנים אותנו לטובה ומשדרגים את החיים שלנו, אורנוס. ומצד שני משולש האדמה הגדול בין ג'ונו, קרס וראש הדרקון. ג'ונו מדברת על הדברים שאנחנו נאמנים אליהם, סרס או קרס, שהיא הרי דמיטר במיתולוגיה הרומית, מדברת על דברים שאנחנו בעצם גורמים להזנה של הסביבה דרכם. דברים שהם לא רק טובים לנו, לאגו שלנו, לכוח האישי שלנו, לדברים שהם מזינים ומטפחים את האנשים והסביבה מסביבנו. וראש הדרקון, העתיד שלנו, הייעוד שלנו, הדרך שנפתחת בפנינו. קחו את שני המשולשים הגדולים האלה, ומצד אחד האדמה היציבה, הפרקטית, זאת שמבקשת מאיתנו לעמוד עם שתי הרגליים שלנו על קרקעת המציאות, ומצד שני האש, החוויה, הלהט שלנו, התשוקה. קחו את שני הדברים האלה וחברו אותם ביחד, והרי יש לנו זמן שהוא גם יצירתי וגם מאוד טוב להליכה קדימה על פני קרקעת המציאות. חשוב שננצל את הזמן הזה, חשוב שלא נוותר לעצמנו. כי אם נוותר לעצמנו, יכול להיות שנסבול משני דברים. אחד, מדכדוך ודיכאון, על כך שאנחנו פסיביים מדי, שיכולים להתחזק בשבוע הבא, עוד השבוע, כשהשמש נכנסת לדגים ב-18 לחודש, נרחיב על זה עוד בהמשך. ומצד שני, אותו מקום של חוסר ביטחון, אותו מקום שרוצה להוכיח משהו שהוא לא נמצא באיזון בתוכנו, יכול לגרום להפרזות ויכול לגרום למצב שבו אנחנו פועלים בצורה לא מאוזנת. ראיה לכך אנחנו רואים ביוד, אצבע אלוהים שנמצאת בשמיים בזמן הליקוי ויכולה בדיוק לגרום לדברים האלו. ב-15 לחודש, יום רביעי, יום טוב ומיוחד מבחינת האנרגיות הרגשיות שלנו. יש הרבה אנרגיה ויש הרבה רגש באוויר. מצד אחד, בצדים הכי פוזיטיביים של זה, הירח במוזניים יצטרף להצמד אל יופיטר. זה בדרך כלל זמן שבו המצב רוח מרומם ואנחנו יכולים ליהנות במיוחד מחברתם של אנשים, מאוכל ושתייה טובים, ובכלל מההנאות ומהסיפוק שאנחנו יכולים להשיג מעצם היותנו נושמים כאן על פני האדמה. מצד שני, כיוון שיש הרבה רגש וכיוון שהצמידות הזאת נמצאת במולות לאורנוס, אנחנו יכולים להיות חסרי סבלנות יותר מהרגיל ולרצות את הסיפוק מיד ועכשיו, ושמה אנחנו יכולים לחוות בעיות ועצבנות ואנחנו צריכים להיזהר מזה. כפי שאמרתי קודם, ב-18 לחודש השמש נכנסת לדגים, מזל טוב לכל הדגיגים מביניכם. זה זמן שהוא מאוד רוחני, מאוד יצירתי ונהדר בכל האספקטים האמנותיים שלו. זה זמן שאנחנו קצת יותר מנותקים מהזמן והמרחב העכשוויים והופכים להיות טיפה יותר אסטרונאוטים ופסיביים, ולכן צריך להיזהר שלא להתנתק יתר על המידה ולא להפוך למבולבלים או להיכנס לתוך הדמיונות שלנו ולתוך העולם האישי שלנו ולא באמת לקחת פה חלק פעיל במציאות מסביבנו. להפך, ריתמו את הדיבור שלכם עם המוזות, ריתמו את היכולת שלכם לדמיין ובעצם להוריד מתוך עולמות הדמיון משהו שהוא אל כאן, אל הארץ, אל המציאות, לרתום את כל האנרגיה הזאת למשהו מציאותי ויצירתי. ואני מאחל לכולנו שיהיה לנו שבוע מצוין ומאוד מאוד מוצלח.
כאן בועז פיילר, להתראות.